אנחנו נמצאים 20 שעות לפני כניסת היום הגדול, יום הכיפורים, היום שעליו דרשו חז"ל בגמרא במסכת ראש השנה, בגמרא במסכת יבמות, היום האחרון של עשרת ימי תשובה, מופיע בגמרא במסכת יבמות שמנשה שאל את הסבא שלו, הסבא שלו היה הנביא ישעיהו בן אמוץ, הוא שאל אותו שאלה: אתה אמרת דרשו השם בהימצאו קראוהו בהיותו קרוב, ואילו משה רבינו אמר כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. אז איך ייתכן שאתה אומר דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב? פירוש הדבר, ישנם ימים שיש קרבת אלוקים וישנם ימים שאין קרבת אלוקים, ואילו משה רבך, משה רבינו אמר כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. מתי שאנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עונה. זאת הייתה השאלה של מנשה, כך הוא שאל את הסבא שלו הנביא ישעיהו בן אמוץ. בגמרא שם כתוב שהוא לא ענה לו בגלל סיבה מסוימת שלא ניכנס אליה עכשיו, אבל השאלה הזאת מופיעה בגמרא במסכת ראש השנה. הגמרא שואלת את השאלה הזאת. אומרת הגמרא, בציבור תמיד הקדוש ברוך הוא קרוב, ועל זה דיבר משה רבינו כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. כשנמצאים בציבור אז הקדוש ברוך הוא קרוב תמיד. ביחיד, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא קרוב בעשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, ועל זה נאמר דרשו השם בהימצאו קראוהו בהיותו קרוב. אלה ימים של קרבת אלוקים מיוחדת, שהקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו, כמו שכתוב במשנה ברורה שבתפילת הנעילה אנחנו אומרים שבע פעמים השם הוא האלוקים. למה? כדי ללוות את השכינה. כל אמירה של השם האלוקים מעלה את השכינה לרקיע אחד, ובתקיעת שופר הקדוש ברוך הוא חוזר בחזרה לשבת על כיסא הכבוד. ולכן אנחנו אומרים שבע פעמים השם הוא אלוקים, כדי לקרב, ללוות את השכינה מעל רקיע, עוד רקיע, עוד רקיע, ובכך מסתיימים להם הימים הגדולים. אומרת לנו הגמרא, דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב. מתי הקדוש ברוך הוא קרוב? אלו הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. את הקרבה הזאת יש לה זכות וחובה. הזכות היא שהיחיד בתפילה שלו בעשרת ימי תשובה כמוהו כרבים. מה שרבים יכולים לפעול במהלך כל השנה, יכול אחד בודד להשיג בתפילה של עשרת ימי תשובה. זה הכוח של עשרת ימי תשובה. והחובה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, יש לכך משמעות, יש לכך גם חובות, והחובות האלה יש להם השלכות הלכתיות, כמו שכתוב בשולחן ערוך שבימים אלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים גם מי שנוהג לאכול פת פלטר, אומרת הגמרא, גם מי שנוהג לאכול פת של גויים, שלא יאכל בעשרת ימי תשובה את הלחם הזה. שואלים כל המפרשים כולם, ממה נפשך? אם מותר, מותר, אם אסור, אסור. אם מותר, אז מותר כל השנה, אם אסור, אז אסור כל השנה. מה זאת אומרת מותר כל השנה ובעשרה ימים האלה לא? שמעתי פעם מהגאון רבי יעקב גלינסקי, הוא אמר שבן אדם הולך לצלם, הוא עושה תמונת פספורט, אז הוא יודע שבני שהוא עושה פספורט, הוא מסדר את העניבה, מסדר את הכובע. בשביל מה אתה מסדר? הוא אומר, אתה תמיד נראה דפוק, אז מה עכשיו אתה מסדר את עצמך? הוא אומר, אתה יודע שעושים תמונות ואת האדם מסדר את עצמו. אז אמר הרב גלינסקי, אומר, בעשרת ימי תשובה עושים תמונות, אז תהיה מסודר, כך הוא אמר, לפחות שתיראה טוב, כך הוא אמר במילתא דבדיחותא. אבל מה שמונח כאן בעומק העניין הוא שבעשרת ימי תשובה, בימים האלה שבין כסה לעשור, אם הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו, כמו שאומר לנו הנביא ישעיהו בן אמוץ, דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב, אז אם הקדוש ברוך הוא מקריב את עצמו אלינו, אנחנו הופכים להיות בני הפמליה של הקדוש ברוך הוא.
וברגע שאנחנו הופכים להיות בני הפמליה, אז נדרש מבני הפמליה לנהוג בהנהגות של קדושה מיוחדות. ולכן ישנם הלכות שנוהגות דווקא לעשרת ימי תשובה. אבל לצד הזכויות שבדבר, יש בכך גם חובות. ועל החובות האלה מדבר רבי יצחק לבלזר בספרו כוכבי אור, בגמרא שכבר הזכרנו אותה פעם, רק נזכיר אותה בפתיחת השיעור. הגמרא המפורסמת במסכת יומא, דף פ"ז, מספרת הגמרא שקצב אחד ביזה את רב, השפיל את רב. רב זה תואר של כבוד, השם הפרטי שלו קראו לו אבא, זה היה השם שלו, קראו לו רב, כמו שרבי יהודה הנשיא קראו לו רבי, אז ככה רב קראו לו אבא, זה היה השם שלו. מספרת הגמרא שרב הקצב פגע בו והעליב אותו, הגיע ערב יום כיפור והקצב לא בא לבקש מחילה. וידועה דברי הגמרא במסכת יומא, אומרת הגמרא, על עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר, על עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. ואדם צריך לדעת את זה, אם יש לו עסקים עם חברים, אם יש לו דבר שהוא פגע במישהו, זה לאו דווקא חבר, זה יכול להיות גם האישה וזה יכול להיות גם ילדים. אדם פגע בילדים או פגע באישה, באשתו, אשתו אומנם אשתו כגופו, אבל לגבי סליחה הוא צריך לבקש ממנה סליחה, גם למרות שהיא כגופו הוא צריך לבקש ממנה סליחה, למרות שהוא לא מבקש מהיד שלו סליחה. אבל אם בן אדם לא מתנהג יפה כלפי אשתו, עליו בה, הוא דיבר דברים שלא יעשו, זה הזמן להתפייס, זה הזמן לדעת, לבקש סליחה, כך כתוב. אז לכן צריך לדעת לנצל את היום הזה, נשארו לנו עוד 20 שעות עד כניסת יום הכיפורים להתפייס. רב ראה שאותו קצב לא הגיע לבקש סליחה, הלך רב ועשה מעשה, והלך אל חנותו של הקצב. הוא עושה את דרכו אל חנותו של הקצב, פוגש אותו רב הונא בדרך. אומר רב הונא לרב, לאיפה אתה הולך? שעה שתיים אחרי צהריים, בעוד שלוש שעות ראש השנה יום הכיפורים, לאיפה אתה הולך בשעה הזאת? אומר לו רב, לפי יוסי לפלני, אני הולך להתפייס עם הקצב. אמר רב הונא, אני מכיר את הקצב. הוא אמר לחברים, תדעו לכם שרב הולך להרוג אותו. רב הגיע אל חנותו של הקצב, הוא נעמד על מפתן הדלת. ברגע שהקצב רואה אותו, במקום שיתעלף על המקום, הוא אומר לרב, אבא, זיל, לך מפה, לת לי מילתא בעדך, אין לי עסקים איתך, לך מפה. ורב הלך. אומרת הגמרא, רב עזב את המקום והקצב המשיך בעבודתו וביקע את הבהמה ובקע את ראשה באמצעות גרזן וחתיכה. מראשה של הבהמה ניתז על ראשו, ואותו קצב מת בערב יום הכיפורים, יום ההילולה שלו מחר. מחר יום ההילולה של אותו קצב, אבל אין לנו רווח גדול מזה, כי מחר בין כה לא אומרים תחנון. בכל אופן, זה יום עד ההילולה של אותו קצב, ועצם זה שמזכירים את הסיפור שלו כל שנה בערב יום כיפור, זה מהווה זיכוך לנשמה שלו. כך מספרת הגמרא, בין בהמות נולד, בין בהמות עבד, ובין בהמות מת. זה הקצב, כך היה איתו. עד כאן דברי הגמרא. בא הגאון רבי יצחק בלזר בספרו כוכבי אור ושואל שאלה על הגמרא, איפה מצאנו הלכה כזאת שאדם שפגע בי אני צריך ללכת אליו כדי להתפייס? לא מצאנו הלכה כזאת. מי שפגע בי צריך לבוא אליי, כך כתוב בשולחן ערוך. יש הלכה, הוא צריך לבקש שלוש פעמים עד שהוא מתפייס. אם הוא לא מתפייס אחרי שלוש פעמים, לא צריך יותר, ישנה הלכה. אבל מצב כזה שמישהו פגע בי שאני אלך אליו, לא מצאנו הלכה כזאת. למה? שואל רבי יצחק לבלזר, כי זה שאלה הלכתית. רב לא עושה, רב הוא לא אדם פרטי, רב הוא גדול הדור, יש כאן כבוד של תורה, הוא הולך כובד התרם, מה שנקרא בלשוננו. איפה זה מתאים שרב הולך אליו? לא מתאים. כך שואל רבי יצחק לבלזר, והתשובה שהוא עונה, רב למד את ההנהגה הזאת מהקדוש ברוך הוא, כי כתוב הידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, מהו רחום אף אתה רחום, מהו חנון אף אתה חנון. רב אמר, אם כתוב בפסוק שחז"ל דורשים עליו, דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב, מתי הוא קרוב? אומרת הגמרא, בין ראש השנה ליום הכיפורים. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו כדי שאנחנו נבקש ממנו מחילה. אז אם הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו כדי שאנחנו נבקש ממנו מחילה, הלך רב ועשה אותו מעשה, הלך והמציא את עצמו אל הקצב כדי שהקצב יבקש ממנו מחילה. רב למד את ההלכה הזאת מהפסוק, דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב. כותב רבי יצחק לבלזר, אבל יש כאן דבר נוסף, והדבר הנוסף שהוא למד מכאן, שבאותו רגע שרב הגיע אל הקצב
והמציא את עצמו אל הקצב, והקצב אומר לו, זיל, את לי מילתא בעדך, אין לי עסקים, התחלך מפה, הקדוש ברוך הוא לא חיכה לו ליום כיפור. על המקום הקדוש ברוך הוא העניש אותו, על המקום הוא בא איתו חשבון. ללמדך, כותב הגאון רבי יצחק בלזר, ברגע שבן אדם מתנהג בצורה כזאת שהקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו עד אליך, הוא בא אליך בעשרת ימי תשובה כדי שתתפייס איתו, ואתה לא מתפייס איתו, אז התביעה עליך היא הרבה יותר חמורה. אם הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אליך ואתה לא חוזר בתשובה, אז התביעה יותר חמורה. על פי זה ראיתי שמסבירים את מה שכותב הרמב״ם לגבי הבינונים. כותב הרמב״ם, הבינונים נכתבים בראש השנה ונכתבים ביום הכיפורים. מה זה בינונים? הרמב״ם אומר שהזכויות והחובות שלהם שווים. כותב הרמב״ם, אם עשה תשובה נחתם לחיים, לא עשה תשובה רחמנא ליצלן נחתם להפך. נשאלת השאלה, אם הבינונים נחשבים זכויות וחובות שווים, למה הוא צריך לעשות תשובה? נתן שקל לצדקה, כבר הכריע את זה לקו זכות. למה הרמב״ם אומר עשה תשובה? התשובה פשוטה מאוד, כי עיקר העניין שהקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו זה כדי שנשוב בתשובה, כדי שנחזור בתשובה. אז אם אדם לא חוזר בתשובה, אז התביעה הזאת שהוא לא חוזר בתשובה היא תביעה כל כך קשה, שכמה מצוות שהוא יעשה לא יכריעו את האבון החמור הזה שאי עשיית תשובה בימים האלה. עד כאן ההקדמה שנוגעת לעניין הזה של דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. מה שאנחנו רוצים להמשיך, לעמוד קצת על הדבר הנפלא הזה, על היום הנפלא הזה שנקרא יום הכיפורים. אנחנו בסך הכל סמוכים מאוד ליום הגדול הזה. הייתי רוצה קצת לעמוד על משמעות היום הזה, כי הגמרא אומרת במסכת שבת, בדף י' אומרת הגמרא, הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו. אדם נותן מתנה לחבר שלו, הוא צריך להגיד לו מה המתנה. יש דברים שאתה לא צריך להגיד לו. אם הוא רואה שהבאת לו חנוכיה גדולה וזה נמצא בקופסה של הצורפים וזה שוקל 3.5 קילו והוא בקושי נסחב עם זה, ואתה רואה שלמטה כתוב 925, אתה מבין שזה מכסף, אתה לא צריך להסביר לו שזה חנוכיה מהצורפים וזה דבר יקר. אבל אם הבאת לו איזה שמונצה קטן והוא מסתכל על זה וזה נראה לו הכל בשקל ושמת את זה באיזה שקית של איזה צורחנייה, והוא לא יודע להעריך מה זה, הוא אומר, מה הוא הביא לי פה? הוא אומר, מה זה, קנה את זה בשקל, בא להתארח אצלי כל הסוכות, מביא לי משהו כזה בשקל? אתה צריך להסביר לו, מה שקניתי לך, בוא אני אסביר לך. זה מוצר שכולו משובץ יהלומים המתיים, זה לא זרקוניה, מזה יש 10 יחידות, תראה כתוב למטה, 5 מתוך 5, 4 קיבלו 4 אדמו"רים, אתה החמישי, אני יש לי קשר עם היצרן, שתדע מה קיבלת. כי אחרת הוא חושב זה הכל בשקל, נותן את זה לנכד שלו, הנכד שלו מעיף את זה מקומה שלישית, לא נשאר מזה כלום, ועוד עצבני, מה הוא מתארח אצלו בלי להביא מתנה. אז לכן אומרת הגמרא, הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו, שתדע מה קיבלת. קיבלנו יום שנקרא יום הכיפורים, שנדע מה זה היום הזה, נבין מה המשמעות שלו, נבין איזה מתנה יש לנו ביום הזה שנקרא יום הכיפורים, כדי שלא נאבד את היום הנשגב הזה. בראש ובראשונה, כשהיום הקדוש ברוך הוא ישב ביום הראשון וברא את העולם, הוא כבר חשב על יום הכיפורים. כבר כתוב בחז"ל במדרש רבה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ויהי ערב זה עשיו ויהי בוקר זה יעקב, יום אחד הוא יום הכיפורים. עשיו ויעקב הם העניין המרכזי שיש בעבודת יום הכיפורים. היום אין לנו את זה בגלל שאין לנו שני שעירים, אבל בזמן שבית המקדש היה קיים, שני השעירים, אחד להשם ואחד לעזאזל, השעיר להשם הוא כנגד יעקב, והשעיר לעזאזל הוא כנגד עשיו, ונשא השעיר את עוונותם, אומרים חז"ל, אל תקרי עוונותם, אלא עוונות תם, העוונות של איש תם יושב אוהלים. עשיו, שהוא איש שעיר, הוא נושא את השעיר לעזאזל, הוא הולך לכפר על עוונות של בני ישראל. זה העבודה של יום הכיפורים, שני השעירים שווים במראה, שווים בקומה, שווים בדמים. יעקב ועשיו היו תאומים, זה העבודה, מי שיש לו זוהר ויראה את הזוהר שכתוב לפני התקיעות, יבין את כל המהלך שיש בעבודת יום הכיפורים והקשר שבין יעקב לעשיו. אז אם ככה, כבר ביום הראשון, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד, זה יום הכיפורים. דוד המלך אומר בתהילים, ימים יוצרו ולא אחד בהם. ישנם בשנה, כתוב בתנא דבליהו, 365 ימים, שסה ימים בשנה, ולא, לקדוש ברוך הוא בכל השנה הזאת יש רק יום אחד, וזהו יום הכיפורים. כותב הפני יהושע במסכת ראש השנה,
ראש השנה הוא יום הדין הגמור לכל באי העולם. ובראש השנה יושב הקדוש ברוך הוא ודן עם כל הפמליה שלו. יש מימינים ומשמילים. יש מצד אחד סנגורים וקטגורים. שניהם דנים. הקטגורים משמיעים את שלהם, הסנגורים שלהם, והקדוש ברוך הוא דן. זה ראש השנה. ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא יושב לבד בדין. אין לא מימינים ולא מסמילים, הוא לבד יושב, שנאמר ונשגב השם לבדו ביום ההוא. ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא יושב לבד בדין, וזה המעלה הגדולה שיש ליום הכיפורים. בספר צניף מלוכה הוא מבאר על פי זה דברי ירושלמי במסכת פאה. כותב הירושלמי, פרק א', סוף הלכה א', אמר רבי לזר, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. כותב הירושלמי, ואילת לי, את יהיב לי מן דידך. אם אין לך זכויות, הקדוש ברוך הוא נותן לו משלו. כל אחד קורא את הירושלמי, שואל את עצמו, מה זאת אומרת? אין לו מצוות, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו משלו? אז אם ככה, מה הדין הזה שיש בשמיים, אם אין לו הקדוש ברוך הוא נותן משלו? בא הספר צניף מלוכה ואומר יסוד נפלא בדברי חז"ל. כתוב בגמרא במסכת קידושים בדף מ', אומרת הגמרא, מחשבה טובה חישב אדם לעשות מצווה ולא עלתה בידו, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אדם רצה ללכת לשיעור, רצה כבר להלביש את החליפה, לקח את הגמרא, פתאום קרא לו פנצ'ר, לא הולך לשיעור. הקדוש ברוך הוא מחשיב לו את זה כמעשה, כאילו הלך, ישב למד שעה, מחשיב לו את זה כאילו עשה מעשה. האדם חושב הרבה מחשבות במשך היום. הוא חושב, אם הייתי יכול, הייתי נותן צדקה, אם הייתי יכול, הייתי עוזר לזקנים, אם הייתי יכול, הייתי מעביר חולים. הוא חושב הרבה מחשבות, אבל לא הולך לו, לא יוצא לו, הוא מאוד רוצה. ואני מדבר על רצון כנה, לא על נדמה לי, אני מדבר על רצון אמיתי. הוא רואה מודעה שאנשים מחבקשים כסף, הוא אומר, אם היה לי, הייתי נותן עכשיו 10,000 שקל. אין לי, והקדוש ברוך הוא באמת רואה, הוא כל כך רוצה לתת, אין לו, מה לעשות? הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אומר הספר סניף מלוכה, אבל מלאכים אינם קוראים מחשבות. מלאך לא יודע מחשבות מה נעשה בליבו של האדם. כך כתוב בזוהר. למרות שתוספות במסכת שבת אומר אחרת, אבל בזוהר כתוב שמלאך אינו קורא מחשבות. הקדוש ברוך הוא קורא מחשבות. כך כתוב בפסוק, הפסוק שמופיע בכמה מקומות, במלאכים כתוב אשר תדע את לבבו, כי אתה ידעת לבדך את לבב כל בני האדם. אמרנו בראש השנה, לבוחן לבבות ביום דין. הקדוש ברוך הוא יודע מה נעשה בליבו של האדם. מלאך לא יודע, מלאך יודע מעשים, כי המלאך נברא מהמעשה. מלאך לא נברא ממחשבה. אז בראש השנה מגיע לדין רק גופו של מעשה. מחשבה לא מגיעה לדין. ביום הכיפורים שנשגב השם לבדו, ביום ההוא, שם הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה. שם הקדוש ברוך הוא לוקח גם מחשבות שאנחנו חושבים ומצרף אותם למעשה. זה מה שאומר הירושלמי. ואילת לי, אם אין לו מעשים, את יאיב לי מן דידוך, הקדוש ברוך הוא נותן לו משלו. מה זה משלו? זה שהקדוש ברוך הוא מחשיב מחשבה למעשה, זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן. זה פירוש הדבר, את יאיב לך מן דידוך. זה רק ביום כיפור, ורק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אם ככה נוכל להבין את משמעות היום הגדול הזה, יום הכיפורים, שכתוב בזוהר הקדוש, שיש לנו היום היחיד בשנה שיש בו חמש תפילות, זה יום הכיפורים, וחמשת התפילות הן כנגד תקנה לחמשת חלקי הנשמה. לבן אדם יש חמישה חלקים בנשמה, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. אלה חמישה חלקי הנשמה. כל תפילה יש בה וידויים מתקנת חלק אחר בנשמה. החלק האחרון של הנשמה שנקראת יחידה היא כנגד תפילת הנעילה. בתפילת הנעילה אנחנו מתייחדים עם הקדוש ברוך הוא כמו חדר ייחוד. לכן זה נקרא בשם תפילת נעילה. אם רוצים להמליץ על זה אפשר לומר, אתה נותן יד לפושעים. זה העניין של חדר ייחוד. הקדוש ברוך הוא מושיט יד. הוא מושיט את היד. ההתייחדות שלנו עם הקדוש ברוך הוא בתפילת נעילה זה התייחדות של חדר ייחוד. כותב המשך חוכמה בפרשס ויילך, בהפטרה של שובה ישראל עד השם אלוהיכו, כותב המשך חוכמה,
על החטא הנורא הזה שנקרא חילול השם, שהגמרא במסכת יומה בדף פ"ו אומרת, ארבעה חילוקי כפרה עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה מוחלים לו מיד, עבר אדם על לא תעשה את תשובת עולה ויום הכיפורים מכפר, עבר אדם על מיתות בדין ועל כרת תשובת עולה יום הכיפורים תולה ואיסורים מכפרים, עבר אדם על חילול השם אומרת הגמרא אין לו כפרה עד יום המוות. מביאה הגמרא פסוק, רק ביום המוות אחרי תשובה ואיסורים וכפרת יום הכיפורים אחרי המוות יש כפרה על חילול השם. שסוגרים את האמבולנס ואומרים יתגדל ויתקדש מי רבה, עד מתחיל כפרה של חילול השם. בא רבנו יונה בשערי תשובה ומביא לנו פתח תקווה גדול. מי שמקדש את השם, כותב רבנו יונה, אדם שעושה מצוות של קידוש שם שמיים, בזה הוא מכפר על חילול השם. בא משך חוכמה בפרשס ניצובים ויילר בהפטרה של שובו ישראל וכותב דבר שהוא פלא מופלא, ובתפילה עשה נעילה, כותב המשך חוכמה, בשעה שהאדם מתייחד עם בורו, זה החדר ייחוד של יחידו, בשעה שהאדם מתייחד עם בורו, הוא יכול להציג כפרה גם על חטא של חילול השם. למה? כי חילול השם זה מרד, ועל מרד רק המלך בעצמו יכול לתת חנינה. בתפילת נעילה כל יהודי יכול להשיג חנינה גם על האבון החמור הזה של חילול השם. אנחנו מתקרבים ליום הגדול והנורא שחז"ל קוראים לו יום הישועה, כך קוראים לו, ישועה. לדוד השם אוירי זה ראש השונה ואישי זה יום הכיפורים. יום הכיפורים נחשב יום של ישועה, ולכן כדי שלא נאבד את המתנה הזאת, הגמרא אומרת במסכת חגיגה, איזה הוא שויטה, מי הוא טיפש המאבד מה שנותנים לו. נתנו לנו מתנה כזאת יפה שנקראת יום הכיפורים, צריכים לחכות לה 365 ימים, אפשר לאבד אותה ברגע אם לא יודעים את המתנה הנפלאה, אם לא יודעים להכיר מה המתנה הנפלאה הזאת. רבותיי, כדי להבין מה זה התשובה, נתחיל בעזרת השם שלב אחרי שלב ונגיע אל היסוד הנפלא שנקרא תשובה. בגמרא במסכת פסחים בדף נ"ד אומרת הגמרא, שבעה דברים נבראו קודם בריאת העולם. הקדוש ברוך הוא ברא בעולם שבעה דברים עוד לפני שברא בן אדם בעולם, עוד לפני שברא מלאך. מה זה לפני? את התורה הוא כתב 974 דורות לפני שנברא אדם. אומרת הגמרא, שבעה דברים, מה הם? תורה, תשובה, גן עדן, גהנום, כיסא הכבוד, בית המקדש ושמו של משיח. אלה שבעת הדברים, צריך להבין מה היה דחוף לברוא את כולם לפני בריאת האדם, אבל זה מה שכתוב. הקדוש ברוך הוא ברא שבעה דברים, הראשון שבהם תורה, מובן מאליו. למה מובן מאליו? כי הסתכל באורייתא וברא עלמא, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, והתורה הייתה התבנית, התוכנית האדריכלית, שבאמצעותה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. אם לא זה, הקדוש ברוך הוא לא היה בורא את העולם, זה התוכנית האדריכלית. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם זה על פי התורה. זה שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם שני עיניים מקדימה, זה בגלל שבתורה כתוב כך צריך לברוא את האדם. אילו היו שואלים אותנו מה יותר טוב, היינו אומרים שעדיף עין אחת מאחורה, עין אחת מקדימה. אם לאוטו יש חיישני רוורס, למה שלא יהיה בראש חיישני רוורס? כי הקדוש ברוך הוא ברא מה שכתוב בתורה. מה כתוב בתורה? והיו לטוטפות בין עיניך. אז התפילין צריכים להיות בין העיניים, אז לכן ישנם שני עיניים מקדימה. כל התוכנית של הבריאה, זה שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם אצבעות משופעות כיתדות, אומרת הגמרא מסכת כתובות, כי כתוב בתורה שאסור לשמוע לשון הרע. אז אם אסור לשמוע לשון הרע ובן אדם שומע, וישנם דברים שהם לא תחת שליטתו, אומרת הגמרא, פתאום מישהו מדבר, אז לוקח לו זמן, הוא מיד צריך לזנק ולשים את שני האצבעות שלו שמותאמות לחורים של האוזן. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, התבנית שלו היא התורה. אז התורה צריכה להיברות לפני שנבראים אדם. אז מובן למה כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא תורה. אבל למה הקדוש ברוך הוא ברא תשובה קודם? למה נבראה התשובה לפני שנברא אדם? קודם כל ייברא אדם. ייברא אדם, אם הוא יחטא, אז הקדוש ברוך הוא יעשה לו תשובה דרך חנינה. למה צריך לייצר חנינה עוד לפני שנברא אדם? את התשובה על כך מצאתי בשלה הקדוש בספרו שני לוחות הברית במערכת חג השבועות, בתורה אור בדף ל"ה, כותב השלה הקדוש כך,
הוא מביא את הגמרא במסכת שבת דף פ"ח, אומרת הגמרא, בשעה שמשה בא לקבל את התורה, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? מה מחפש פה ילוד אישה? אמר להם לקבל את התורה בה. צריך לדעת שעל משה רבינו הוא לא קורא, הוא אמנם הוא ילוד אישה, אבל משה רבינו כבר היה בזיכוך כזה שהגיע כמעט לשיא, כך נקרא בעזרת השם בשמחת תורה בעוד 10 ימים. וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו. שואלים חז"ל, מה זה איש האלוקים? אומרים חז"ל, מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומטה איש. משה רבינו הצליח לזכך את חציו העליון של הגוף, אך שהלך לפחות כולו רוחני מבחינת אלוקים. מחציו ומטה היה איש, כי בשלושה דברים, אדם דומה לבהמה, בזה הוא נשאר, אי אפשר לזה, כל זמן שהוא חי, הוא חייב לחיות עם כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא לו מערכות בגוף. אבל בחלק העליון מבחינת אלוקים זה משה רבינו. משה עולה למרום, שואלים מלאכי השרת, ריבונו של עולם, מה עושה כאן ילוד אישה? אומר להם משה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, לקבל את התורה בה. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, חמודה גנוזה שגנוזה אצלך 974 דורות, קודם שנברא העולם, אתה עומד ניתנה לבשר ודם? אתה הכנת את התורה לפני 974 דורות לפני שנברא, את זה אתה הולך לתת לבני אדם? למה לא? ריבונו של עולם, מהאנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ אשר תנה אותך על השמיים. הורים מלאכי השרת, אתה הולך לתת תורה לאנשים שיעברו על התורה ויפגעו בך, למה אתה נותן להם תורה? מבקשים המלאכים, תנה אותך על השמיים, תשאיר כאן את התורה, אל תיתן את זה לבני אדם שיפגעו בך. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, משה, החזר להם תשובה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, מתיירא אני שמא ישרפוני בהבל שבפיהם. אני מפחד, ישרפו אותי. אמר לו, אחוז בכיסא כבודי וחזור להם תשובה. תחזיק בכיסא ותחזיר להם תשובה. בשביל מה צריך להחזיק בכיסא? מה זה, הרקה? בשביל מה צריך להחזיק בכיסא? תגיד לו, תענה, מה אתה מפחד? אני פה. מה אתה מפחד? הקדוש ברוך הוא אומר לו, תחזיק בכיסא ותחזיר להם תשובה. ומשה רבינו עולה להם תשובה. מה הוא אומר? תגיד, כתוב בתורה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כלום, למצרים ירדתם, לפרעה השתעבדתם, תורה למה לכם? כתוב בתורה שאתם צריכים לעשות משא ומתן, יש ביניכם משא ומתן. כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך, יש לכם כבד את אביך. כתוב, לא תרצח ולא תנאף. קנאה יש ביניכם, ישרה יש ביניכם. אם ככה, אין לכם מה לעשות עם התורה. כך אומרים מלאכי השרת. ככה אומר משה רבינו למלאכי השרת. שואל השלה הקדוש, למה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, אכול בכיסא כבודי ואחזר להם תשובה? זאת השאלה של השלה. אומר השלה תשובה נפלאה. התשובה הזאת שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, אכול בכיסא כבודי ואחזר להם תשובה, זה התשובה למלאכי השרת. מה שאלו מלאכי השרת? ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו, האדם יעבור על התורה, למה אתה נותן להם את התורה? אומר הקדוש ברוך הוא, אחוז בכיסא כבודי וחזור להם תשובה. אני עוד לפני שהחלטתי לתת את התורה לעם ישראל, הכנתי כבר את הדרך שנקראת תשובה. למה? כי אם חס וחלילה יחטאו, יש להם פתרון בתשובה. כדי לתת להם את התורה, הכנתי את הדרך שנקראת תשובה. אז למה אחוז בכיסא כבודי? אומר השלה הקדוש, בגלל שהגמרא במסכת יומא אומרת, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. אחוז בכיסא כבודי וחזור להם תשובה. התשובה היא המענה למה אני נותן תורה לעם ישראל. זה התשובה. גם אם יחטאו, כבר הכנתי להם את הפתח שנקרא תשובה. רבותיי, אני רוצה קצת לעמוד על נושא של תשובה, ולפני שאני אעמוד על הנושא של תשובה, אני רוצה אולי להקדים הקדמה. התשובה זו מצווה בתורה. כך קראנו בפרשת ניצבים, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים היא לאמור מי יעלה לנו השמיימה ויקחיה לנו וישמנו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים היא לאמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחיה לנו וישמנו אותה ונעשנה, אלא
כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. ישנה מצווה בתורה שגם הרמב"ן וגם הבעל הטורים וגם הספורנו כולם לומדים שכאן המקור למצוות התשובה מן התורה. והתורה אומרת לך, תשמע, אני לא דורשת ממך דברים גדולים. אם אדם דיבר לשון הרע והלשון הרע הזה הגיע עד אמריקה, אני לא אומר לו, תשמע, תיסע לאמריקה, תיפגש עם כל האנשים ששמעו את השמועה ותגיד להם שמה שאמרת זה שקר, תגיד להם שזה בלוף וטעית. לא, תקבל לעצמך, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך, אלא מה, בפיך או בלבבך לעשותו, חרטה, וידוי, קבלה לעתיד. דיברת לשון הרע, תתחרט, תקבל עצמך ללמוד שמירת הלשון, תתקן את זה ואתה מסודר. זה עניין של תשובה, לפחות התחילה של התשובה. מה עם העבירות? תשובה אומרת הגמרא דבר פשוט מאוד. אתה פוגש בן אדם עם קוקו ארוך עד אמצע הגב שלו, יש לו על האוזן 12 חורים עם הגילים, ויש לו כאן עוד הגילים, יש לו על יד אחד, אתה רואה, נשר, ועל יד השנייה יש לו ציור של אריה. והוא אומר, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור? מקודשת! מקודשת, צדיק גמור, ככה נראה עם הצדיקים? זה הצורה של צדיקים? הוא אומר, כן, מה, הנשר על כיסא הכבוד, אריה גם על כיסא הכבוד. ככה הוא מתחיל. הוא אומר, הרי את מקודשת לי. הוא ככה נראה צדיק? אומרת הגמרא, שמא הרהר בתשובה. הרהר? איפה חרטה? איפה וידוי? איפה קבלה לעתיד? דבר ראשון, זה ההתחלה של תשובה. הרהר, זה ההתחלה. יש לו חבילות גדולות, הוא עשה כל כך הרבה עבירות, מה עם העבירות האלה? איך הוא נהיה צדיק גמור? הכל נמחק ברגע בגלל שהוא הרהר בתשובה? אל תתעסק עם העבר. כרגע הוא מקבל לעצמו להיות צדיק, הוא מתחיל דף חדש. מה עם החבילות? אדוני, גם כשאתה בא מחוץ לארץ, דבר ראשון אתה יורד מהמטוס, החבילות באות עוד חצי שעה. אל תתעסק עם החבילות. דבר ראשון תרד מהמטוס, תעבור את הדלפק של הביקורת, תעבור אחרי זה תחפש חבילות, מה אתה מתעסק עכשיו עם חבילות? קודם כל תרד למטה בשלום, תראה שהגעת ואתה עומד על הרגליים. חבילות אחר כך תתעסק. האדם אומר, אני מקבל עצמי להיות בעל תשובה, אחרי זה התחיל את הדרך שלו. לכאורה פשוט מאוד. נשאל אתכם, תגידו, תשובה זה דבר פשוט מאוד. אבל התשובה זה דבר, הוא בלתי מובן בעליל. כמה שהדבר הזה נראה פשוט, הוא בלתי מובן. למה הוא בלתי מובן? בגלל שכתוב במדרש, בילקוס שימויני, במזמור חפי בתהילים, אותו דבר תמצאו בפסיקתא, אותו דבר בירושלמי במקף. שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו. במדרש בילקוס שימויני זה מופיע על פסוק טוב וישר השם, על כן יורך חטאים בדרך. שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו. אמרה החוכמה, חטאים תרדף רעה. שאלו לנבואה חוטא מה עונשו. אמרה הנבואה, הנפש החוטא תמות. שאלו לתורה חוטא מה עונשו, אמרה התורה יעשה תשובה, יביא אשם ויתכפר. שאלו לקדוש ברוך הוא חוטא מה עונשו, אמר הקדוש ברוך הוא יעשה תשובה ויכפר. מה כתוב כאן? שאלו את החוכמה, השכל הנורמלי, תגיד, מה קורה אם בן אדם חוטא? השכל אומר, חטאים תרדף רע. זה לא מדובר בעונש, אין כאן קשר לעונש. חטאים תרדף רע. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. אדם קונה מסור חשמלי, מסור חשמלי של חברת בלק אנד דקר. קונה מסור חשמלי, כתוב שם למעלה. אסור להדליק את המכונה כשאתה מחזיק במסור. לעולם אל תכניס תקע אם אתה מחזיק במסור. ראה וזרת. עולר בן אדם, מחזיק את המסור, מכניס את התקע, נדלק המכונה, הלך האצבע. איי! הלך האצבע. אז מה, חברת בלק אנד דקר הענישה אותך? כיוון שנגעת במסור הענישה אותך וקיבלת, הלך לך האצבע? זה לא קשור לעונש. חברת בלק אנד דקר לא הענישה אותך. אז למה זה נחתך? אמרה, תשמע, יש הוראות שימוש. ראית איך משתמשים? אמרנו לך, לא מדליקים את המסור כל זמן שאתה מחזיק ביד את המסור. אל תדליק אותו. הדלקת, הלך האצבע. חברת בלק אנד דקר לא הענישה אותך. זה ככה הוראות השימוש. שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו, אמרה חטאים תרדף רע, זה לא קשור לעונש. הקדוש ברוך הוא אמר, מי שמלווה בריבית הנכסים שלו יתמוטטו. זה קשור לעונש? לא. היצרן האחראי אמר לך, אדוני,
הדרך לשימוש נכון בכסף, מי שמלווה בריבית, הנכסים שלו מתמוטטים. בא עם היצרן ואומר, אתה רוצה לשמר את הכסף, תן צדקה, יש הוראות יצרן. אדם מלווה בריבית, פתאום מאבד את הכסף שלו. הוא משקיע בקניה, בזימבבווה, קונים פה שטחים, ברומניה, בצ'רקסיה, הוא חוזר פתאום, הוא ברח, לא המשקיע ברח. איפה הוא? הוא שקע ברומניה, לך תחפש אותו עכשיו. למה השקעת? קיבלתי אחוזים, שמאחוזים באחוזים. הקדוש ברוך הוא אמר, מי שמשקיע באחוזים, רואה בסוף שני אפסים גדולים. מה, זה עונש? זה לא עונש. זה ההוראות של היצרן לשימוש בכסף. אז זה כמו שהשתמשת עם מסור, והכנסת תקע, הלכה האצבע, השקעת בריבית, הלך לך הכסף. ככה כותב היצרן. שאלו לה חוכמה חוטא, מה עונשו, אמרה החוטא, אמרה השכל, אמרה היגיון, הנפש החוטאת, החטאים תרדף רע. שאלו לה נבואה חוטא, מה עונשו, הנבואה אמרה הנפש החוטאת תמות. חטא זה מרד. שאלו לה תורה חוטא, מה עונשו, אמרה התורה יביא אשם. מתי? כשבית המקדש קיים וזה בשגגה. אם זה במזיד ואין בית המקדש, אין לו תקנה. שאלו לה בורא יתברך, הוא אמר יעשה תשובה. בא המהר"ל בנתיב התשובה ומביא על זה יסוד נפלא. מביא המהר"ל משל למה הדבר דומה. משל למלך, היה לו, למלך הזה, היה לו סרוויז, היה לו סט של כוסות מאוד יפה, והיה לו מהאימא שלו, המלכה הקודמת, היה לו, כל הסט כבר נשבר, נשאר מהסט כוס אחד, כוס אחד נשאר מהסט הזה, זה כבר 300 שנה במשפחה, עובר מדור לדור. המלך קיבל הוראה מאמא שלו את הכוס הזה כדי לשמור עליה, צריכים לשטוף אותה כל יום עם אמה, ולייבש אותה לאט לאט עם ספוג מאוד עדין, אחרת הכוס הזאת תאבד את היופי שלה, את הברק ואת הציורים שיש שם. המלך נוסע לחופש חודש, אומר לאחד החברים שלו, תעשה טובה, הכוס הזאת בבת עיני, זה המזכרת היחידה שיש לי מאמא שלי. שמור לי על הכוס הזאת, כל יום לשטוף אותה באמה, לנגב אותה יפה עם צמר גפן, ולהחזיר אותה כמו אתרוג, לעטוף אותו יפה, לשים אותו בארון, כל יום תעשה אותו דבר. יופי. יום אחד מגיעים אליו הרבה חברים, הוא לא רואה, שמענו, יש לך קשרים במלך, אתה מסודר, אומר, שאני חברים המלך. יש למלך כוס, קיבל מאמא שלו עליה שלום, היחיד שהוא נתן, נסע לחופש, לא השאיר את זה לא לשר החוץ, לא למלא מקום שלו, לא ליושב ראש, שום דבר, לי, אמר לי, בוא דוד, כך אתה, נתן לי את הכוס, תסתכלו איזה יופי של כוס, מסובב את זה סוף סוף סוף, טק, נפל נשבר. נפל נשבר, כל אחד אומר לי, וואו, מה עושים עכשיו? הוא לקח מטטה, אסף את הכל, שם הכל בתוך קופסה. מה עושים עכשיו? מה עושים? הוא רץ לחבר שלו, אומר, תגיד, ראית פעם מישהו מתקן כוסות? הוא אומר, אני לא יודע, אבל בשוק הפשפשים בתל אביב יש מומחים לאנטיקות, משחזרים אנטיקות. צע לשוק הפשפשים ביפו, שם על יד השעון, יש לך אנשים לוקחים רעיתים על תזכן, הופכים אותם לרעיתים מוונציה. צע, אולי יעשו לך שם מהכוס הזאת יצרו משהו. נוסע לשוק הפשפשים, שואל, תגיד, אתם יודעים מי מתקן את הכוס? אנחנו יודעים לעשות רעיתים. לתקן כוסות אין שום דבר, אין אף אחד מתקן כוסות, אנחנו לא יודעים. הוא הולך לחברים הכי טובים של המלך, אומר, תגידו, קרה לי ברוך, שברתי את הכוס של המלך, מה עושים? אמרו לו החברים של המלך, תקנה חלקה בסגולה. אתה גמרת את החיים שלך, הוא חוזר, אין לו כוס, אתה מקבל מצבה, אין לך מה לעשות. הוא הולך לשאול, מה עושים? אמר לו אחד, הדרך היחידה להציל את עצמך, תיסע לחברה שיצרה את הכוס הזה. איפה החברה? על החברה הזאת קוראים הושנרויטר, נמצאת בגרמניה. סע לגרמניה, המלך חוזר עוד שלושה שבועות, תעלה על מטות, 400-500 דולר יותר זול מקבר, תיסע לשם, לפחות תתקן את הכוס. עולה על מטוס, מגיע למינכן, נכנס למנהל של החברה, אומר, תשמע, את הכוס הזה עשו פה לפני 400 שנה. נשבר לרסיסים, יש לך מישהו שיודע לתקן את זה? הוא קורא לאדריכל שלו שמעצב את הכוסות, אומר, תשמע, אנחנו יכולים לתקן את זה, אומר, תראה, יכולים לתקן את זה, אבל זה לא יהיה כמו שהיה פעם. אי אפשר, חתיכות קטנות, הגדולות אנחנו עוד יכולים לחבר, קטנות לא יכול, יהיה סיליקון, יהיה אפוקסי, יהיה זה, אסור לשתות בזה יותר חם, למה יהיה חם, יעמיס את האפוקסי, יצא פה, זה יראה מסננת. זה רק בתור קישוט תוכל להשתמש איתו, אי אפשר יותר להשתמש. יתקנו אותו, אבל לא יראה כמו שירה קודם, אי אפשר, זה בחיים לא יראה אותו דבר. תודה רבה לכם, סוגר את הארגז, חוזר בחזרה למדינה. ומנחכה שהמלך יחזור. המלך חוזר,
הוא מבקש פגישה עם המלך, נכנס, איך שהוא נכנס, נופל על הרצפה, מתחיל לבכות עם הקופסה ביחד. שואל את המלך, מה קרה? מה קרה, דוד? אתה לא מרגיש טוב, מה קרה? הוא אומר, אני לא מרגיש טוב, אל תשאל מה שעשיתי. מה קרה, הוא אומר? הוצאתי את הכוס לשטיפה, ובלי חבוד התח נפל, הכל משבר לסיסים, אני שבור ורצוץ. הוא אומר לו המלך, תביא את הקופסה. תשאיר את הקופסה לידי, אומר, לך הביתה לשלום. ראיתי את הצער שלך, זה מספיק. אומר המהר"ל, זה מה שכתוב במדרש. שאלו לחוכמה חותם העונשו. הלכו לפשוק הפשפישים, אמרו, אין לזה תקנה. שברת, אי אפשר לתקן. הלכו לנביאים שהם החברים של הקדוש ברוך הוא, בני בית אצלו. ושאלו, תגיד, מה עושים עם חוטא? מה אומר החוטא? אמרו להם, חטאים אדם שחוטא, יש לו דין אחד, והדין הוא שהוא צריך למות. אין לו תקנה אחרת, רק המוות. שאלו לתורה, שהתורה היא האומן שברא את כל העולם, הסתכל בוירי סבורו אלמה, הוא נסע למינכן לחברה המייצרת. אמרו לו, אפשר לתקן, אבל זה לא ייראה אותו דבר. זה בחיים לא ייראה אותו דבר. אומר המהר"ל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו נשמה. הנשמה הזאת, אמר, תשמרו על הנשמה, היא בבת עיני. זה חלק אלוקה ממעל, זה החלק שלי, תשמרו לא לטמא אותה. בא בן אדם, פגע בנשמה, הוא שואל עכשיו איך מתקנים. שואלים מומחים לנשמות, אומרים אין תקנה. הולכים לנביא, אומר אתה תמות. הוא בא לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, היא בלב נשבר ונתקה, ואומר, אבא, נתת לי נשמה, אבל מה אני אעשה? קלקלתי אותה. אומר הקדוש ברוך הוא, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא יסיב זה. שברת, אבל יש לך אפשרות לתקן. לב שבור, זה מה שאני רוצה. פתרון התשובה הוא פתרון יצירה של הקדוש ברוך הוא. שבן אדם בא שבור, מבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים. כאן הוא מקבל את נס הישועה שלו. אם ככה, כדי להבין מה זה התשובה, ירדנו לעומקם של דברים. הבנו שהדבר התשובה נקראת מתנה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תדע לך, התשובה זה לא דבר קשה. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ולא רחוקה, בפיך ובלבך, תגיד, חרטה וידוי קבלה לעתיד, הכל מסתדר. רבותיי, בספר יחזקאל ישנו פסוק. בספר יחזקאל ישנו פסוק, שהפסוק הזה מאוד מאוד לא מובן. יחזקאל הנביא מדבר עם אנשי דורו ומשפיע עליהם לחזור בתשובה. ואנשי דורו אומרים ליחזקאל הנביא, תשובה לא עוזרת. כי פשעינו וחטאותינו עלינו ובם אנו נמקים. אנחנו נמות עם העבירות, לא יכול להיות שתשובה עוזרת. אם היו באים אליי ואומרים לי דבר כזה, הייתי אומר לאנשים האלה, אתם כופרים בעיקר. אתם פשוט כופרים. אסור לשתות את היין שלכם. למה? כי בתורה כתוב במפורש שתשובה עוזרת. מה אתם אומרים תשובה לא עוזרת? כי פשעינו וחטאותינו עלינו ובם אנו נמקים, אנחנו נמות עם העבירות. מה זאת אומרת? תעשה תשובה. באים אנשי דורו של יחזקאל ואומרים, לא, תשובה לא עוזרת. במקום שיחזקאל יגיד להם, תתביישו לכם איך אתם מדברים, הוא הולך לקדוש ברוך הוא ואומר להם מה הדור אומר, והקדוש ברוך הוא לא שולח אותו לפרשת ניצבים. הקדוש ברוך הוא נשבע שתשובה עוזרת. חי אני נאום השם, נגיד כולנו בתפילת נעילה. חי אני נאום השם אלוקים, אם אכפוץ במות רשע אקים בשוב רשעת מדרכו וחיה. הקדוש ברוך הוא נשבע שתשובה עוזרת. למה הוא צריך להישבע? הוא היה צריך להגיד לחזקאל הנביא, אם הם לא מאמינים בתשובה, שיתן להם את הפסוק בסוף פרשת ניצובים, איך יכול להיות בן אדם לא מאמין בתשובה? והקדוש ברוך הוא לא אומר את זה. הקדוש ברוך הוא אומר לנביא יחזקאל, תגיד להם, חי אני נשבע שתשובה עוזרת. למה צריך להישבע? רבותיי, לא בדיוק ירדתי לעניין הזה, עד שבסייעתא דשמיא שבוע שעבר, לא שבוע שעבר, לפני שבועיים, קרה לי מעשה. אני אספר לכם את הסיפור. הסיפור הזה הטריד את מנוחתי כמעט שבוע, ותפסתי את הרעיון שמונח כאן. אספר לכם סיפור. באחד השיעורים שלי
יושב יהודי באמת נכבד מאוד, מאוד מפורסם. שבוע שעבר, אחרי, לא שבוע שעבר, ביום חמישי שלפני ראש השונה, ראש השונה, ערב פרשס, ערב שבס קודש ניצובים. הוא בא אליי לפני פרשס ניצובים, הוא אומר לי, תשמע, אני יכול לדבר איתך אחרי השיעור כמה דקות? כן, בבקשה. הוא בא, מספר לי סיפור. אני אשנה קצת מהסיפור, פשוט כדי לא לתת סימני זיהוי יתר על המידה, אני אספר את הסיפור, תשמעו מה הוא מספר. הוא מספר לי שהוא היה ילד קטן, לא היה להם בבית מה לאכול. לא היה להם מה לאכול בבית. אבא שלו היה קשה יום, בקושי הפרנסה. הוא לא מתבייש להגיד לי ככה בפה מלא, אומר, אתה רואה אותי איך אני ככה מוכר פה, נכבד מאוד, אני נברתי בפחים והוצאתי אוכל. אספתי אוכל בפחי אשפה, גם אני וגם האחים שלי. לנו אוכל, לא היה מה לאכול. היינו באים לבית ספר, אף פעם לא באנו עם שקית אוכל. לא היה אוכל בבית. הלכו לישון על קיבה ריקה וקמו עם קיבה ריקה והלכנו לבית ספר מתוך תקווה שהילדים בבית ספר יביאו אוכל ויש שם הרבה אנשים שיש להם מה לאכול והם לא אוכלים את הקשה של הלחם, הם זורקים את הקשה של הלחם לפח. הקשה של הלחם זה היה הדובדבן בקצפת שלנו. אם היינו זוכים לאכול קשה של הלחם ולא מלפפון רקוב, זה זכינו לקצפת עם דובדבן. הבנתי מה פירוש קשים מזונותיו של אדם. הקשים זה היה המזונות שלי, הקשה של הלחם. אכלנו את זה והייתי רואה כמה פסים קשים כאלה, הייתי יורד לאחים שלי הקטנים, נותן להם שיאכלו גם הם כמה קשים. זה היה ברכת המזון שלנו. ככה גדלתי. בשכונה איפה שאני גרתי גם לא היה בפחי השפע אוכל. הלכתי לכונות אחרות, איפה ששם היו אנשים יותר עמידים, שם הלכתי לחפש אוכל. גדלתי, נהייתי בר מצווה, הלכתי ללמוד בישיבה. יום אחד אני מגיע ערב תשעה באב הביתה, אני רואה מודעה בבית הכנסת, מחפשים עובדים לאיזה מפעל, מחפשים עובדים. אמרתי, כסף אני צריך, אין מה לאכול בבית, אני הולך לעבוד שם. אני אעבוד מיוד אב עד חפתח, עד חפתת אב, שלושה שבועות, תרוויח כמה לירות, יהיה לי קצת ללבוד חליפה אולי, קצת אוכל. באתי אליו, אומר, אם תעבוד, תקבל נגיד 10 לירות על שלושה שבועות. קבל 10 לירות, הוא אומר, 10 לירות זה סכום שיכלתי לקנות גם חליפה, גם כובע, 10 לירות, עוד נשאר ריזרבות. בקיצור, עבדנו שלושה שבועות, הגיע תאריך חפחת אב, המנהל קורא לכל העובדים, כל העובדים, אחר הצהריים, לפני שהולכים הביתה, ואומר, תשמעו חבר'ה, היום גנבו מהחדר שלי טרנזיסטור. היום אני אומר למישהו טרנזיסטור, הוא לא יודע מה זה. הוא שואל אותי איזה MP זה היה. טרנזיסטור. היה מכשיר כזה פעם, כזה רדיו קטן כזה, טרנזיסטור. גנבו לו מהחדר טרנזיסטור. מי גנב? אומר, אני לא יודע, זה מישהו מכם. אין מישהו אחר, רק מישהו כאן מהמקום, הוא גנב. טוב, רבותיי, אם מישהו גנב את זה, שיעמוד על הרגליים ויוציא את הטרנזיסטור מהכיס, לפני שאני נכנס עכשיו ומחפש בכל הכיסים שלכם, ויהיה ביזיון גדול. אז בבקשה, מי שגנב, שיקום ויוציא הטרנזיסטור. כמובן, אף אחד לא קם. מי קם? אף אחד לא קם, כולם מסתכלים עליו, לא מבינים מה הוא רוצה. זהו, אני ידעתי בין כל מחר אני הולך, מה אכפת לי מה הוא נוהם, והפועלים מסכנים רעדו מפחד לבית הזמני. הוא מסתכל, מסתכל, מסתכל עליי ואומר, בוא הנה בחור, בוא. קורא לי, הוא מסתכל עליי ואומר, אתה גנבת את הטרנזיסטור, אתה גנבת. מה פתאום התלבשת עליי, מה? מכל השבעים, מה? איך אתה אומר, בבקשה, תבדוק. אתה יכול להיכנס לאיזה כיס שאתה רוצה, שניים בכלל, אתה מגיע איתם עד לתחתית של הזה. אין להם בכלל תחתית. אתה יכול להיכנס איפה שאתה רוצה. הוא מסתכל עליי, הוא אומר, אתה גנב. אמרת לו, הנה, תבדוק. מה, אמרת שתבדוק, הנה, אתה יכול לבדוק. הוא אומר, אני יודע איך בית את זה באיזה מקום. על העיניים שלך אני רואה שאתה גנב. אומר, מחר אני אבוא איתך חשבון. לך הביתה. מחר זה יום האחרון של העבודה. במקום לקבל 10 לירות,
הוא בא, נתן לי 4 לירות, אמר לי 6 לירות עולה טרנזיסטור חדש, אני מוריד לך את זה מ10 לירות, קח 4 לירות שמגיע לך, ולך מפה גנב! זרק אותי מהעסק, יצאתי עם 4 לירות אחרי 3 שבועות של עבודה. הסיפור הזה היה יותר מ-50 שנה. ואני רוצה לומר לך, הוא אומר לי, בכל ליל יום כיפור, שאני אומר תפילה זכה, אני אומר, ריבונו של עולם, אני מוחל וסולח לכל מי שחטא כנגדי והקנית אותי ועשה לי, ושלא יענה שום אדם בסיבתי, חוץ מזה וזה, זה שמו וזה שם אבא שלו ואמא שלו וזה משפחה שלו וזה הכתובת שלו, ושלא תתבלבל, אני לא סולח לו. כל שנה, 50 שנה, אותו דבר, אותו כל נדרי, אותו תפילה זכה, לא שיניתי, עד שהוא לא שינה כתובת, לא שיניתי כלום. כל שנה אותו משפט. יופי, אז מה אתה מספר לי את זה עכשיו? לפני 3 חודשים הוא נפטר. ראש חודש תמוז הוא נפטר. עברתי ברחוב, ראיתי מודעה, הוא איננו. כמובן, היה כתוב עליו, חסית האופרישה, צדיק היקירה, קיצור. בקיצור, הוא נפטר לבית עולמו, ואני אומר לעצמי, תגיד, אדון משה, מה אתה תמשיך להגיד השנה גם בתפילה זכה? די, הוא איננו, די, מספיק. תעמוד עכשיו, הוא הבר מינן, תעמוד, תגיד, הרי אני מוכל וסולח בלב שלם, הוא כבר בקבר, תולעים, די, תשכח מהסיפור. אני אומר לך, הוא אומר, אני כבר 3 חודשים מתהפך במעיים שלי. תמוז, אב אלול, הגיע ראש חודש אלול, 40 ימי רצון, אדם מפשפש בתשובה, אמרתי, תגיד, תוציא מהפה שלך את המילה, אני מוכל! ואני לא מסוגל להגיד את המשפט הזה. בכל פעם שאני רואה את ה-70 אנשים מסתכלים עליי, יוצא החוצה מהמפעל גנף קטן, לא מסוגל להוציא את המילה הזאת סולח, לא מסוגל. הוא אומר שאתה, נו, אז מה אתה רוצה? הוא אומר, שבוע שעבר הרגשתי שאני כבר לא יכול יותר, לא יכול יותר. באתי לרב של הבית כנסת שלי, אמרתי לו, כבוד הרב, בוא תעזור לי, תעזור לי, אני רוצה לשלוח, לא יכול, לא יכול. אמר לי הרב, תשמע, יש בבני ברק יהודים, יודעים לעשות תיקון נשמות, כאלה יש להם. תלך לרב, תן לו 500 שקל, תגיד לו שאברכי הכולל לימדו לשמת זה וזה, ויגידו קדיש, וזה יעזור לך לחפר עליו. שאלתי את הרב, תגיד, אם אני אשלם, איך זה יעזור לי לחפר? לא הבנתי איך זה עובד. הוא אומר, תראה, אם שילמת 500 שקל, אתה לא תהיה פרייר, גם שילמת וגם לא מחלת. אם שילמת, אתה כבר אוטומט, גם תמחול. הרב אמר, מה שהרבנים אומרים אצלי קדוש. הלכתי לרב אחד, אמרתי, יש לך כהל? הוא אומר, כן, קח 500 שקל, נתן לי קבלה, אמר, היום ילמדו נשמיות, ילמדו נשמתו של זה וזה. השארתי את השם שלו, ואמרו, יגידו קדיש דרבנן, זה היה היום בבוקר, הוא אומר לי, היום בבוקר, ברוך השם, היום בבוקר. נתתי ואמרו קדיש ומשניות, ברוך השם. אמרתי לו, יופי, ברוך השם. אז מה אתה מספר לי? אני שואל אותו, ברוך השם. לא, אני רוצה להגיד לך, אני לא מוכה לו. ככה הוא אומר. הוא אמר את זה ופרץ בבכי. הוא פרץ בבכי. ישבתי והסתכלתי על הבן אדם, ואמרתי, תראה מה קורה כאן. 53 שנים הבן אדם סוחב פצע בלב. העליבו ילד בן 15, הוא כבר 53, הוא קרוב ל-70. 50 שנה הוא סוחב פצע, לא מסוגל להוציא מילה, אני סולח. הוא גומר להגיד את זה, ואני שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אפשר לדעת למה שלחת אותו אליי? הקדוש ברוך הוא לא סתם עינה לידי, הקדוש ברוך הוא רוצה משהו, למה שלחת אותו אליי? מה אני יכול לעזור ליהודי כזה? היהודי סוחב פצע, הפצע שוטט ומדמם, כאילו קרה היום בבוקר. הוא רואה את זה מול העיניים, הוא רואה את הפחים שהוא נובר בהשפעה. הוא רואה את עצמו מוטב, הוא אומר, אני נובר בהשפעה כדי לא לגנוב? עומד בן אדם עם כיפה על הראש, אומר לי, אתה גנב? לא סולח לו.
קיצור, לקחתי את זה איתי בראש השונה. רציתי לחשוב, מה אומרים לאיש? מה, סרט שמת תשובה, הוא יבוא, הוא ישאל מה אומרים לו. רציתי, רשמתי להגיד לו, במידה שאדם מודד, מודדים לו. אם אתה מוותר, כל המעביר על מידותיו, מעביר מנו. אבל אתה רואה בן אדם שכאילו זה קרה היום בבוקר, יש לו כבר נכדים, הוא שותה דם. כשלמדתי את הפסוק הזה ביחזקאל, שאומרים אנשי דורו של יחזקאל, כי חטאינו ופשעינו עלינו ובם אנו נמקים, ואיך נחיה, ראיתי משל נפלא. משל לאדם שיש לו סופרמרקט, ברוך השם, מאוד מצליח. ברוך השם, בסופרמרקט שלו, ברוך השם, יש 10 דלפקים, המחזור החודשי שלו 10 מיליון שקל, ברוך השם, ב10 מיליון שקל מחזור יש 10% רווח. 10% רווח זה 1 מיליון שקל בחודש. תורידו שכר עובדים, שכר של סבלים ומחסנאים וכל מה שיש מסביב ומסגן וסחירות, יורד לו 0.5 מיליון שקל, 400,000 שקל נשאר לו ביד, נשאר לו כל חודש 400,000 שקל, בשנה זה 6 מיליון שקל. ברוך השם, בן פורת יוסף, כל שנה מכניס לכיס 6 מיליון שקל, מס הכנסה יורד קצת, ברוך השם, הכל בסדר גמור. עובדי כמה שנים, הוא עובד שם, ברוך השם, והכל זורם. יום אחד מודיע לו המנהל חשבונות שהוא עוזב. הוא קיבל קידום, הוא עוזב. הוא אומר, המנהל חשבונות עוזב, אני אקרא את זה מנהל חשבונות חדש, שעכשיו התחיל, לא צריך פה איזה דיפלומה, זה לא איזה... זה מאוד קל, הוא כבר סידר את המחשבים, הכל עובד פה, צ'יק צ'ק. לקח איזה בחור צעיר, מנהל חשבונות חדש, נכנס לעבוד, וברוך השם, הוא חותם על הצ'קים, משחרר, החתימה שלו משחררת צ'ק, עובר לגזברות, הכל בסדר גמור, גזברים לא בודקים, אם המנהל חשבונות חתם, לאישור תשלום מיידי. בסוף השנה, הוא גומר, עובד כבר שנה ורבע, יום אחד מתקשר הרואה חשבון לבעל הבית, אומר לו, תגיד, אפשר לפגש איתך ל10 דקות? אומר לו, כן. מגיע הרואה חשבון, נפגש עם הבעל הבית, אומר לו, תשמע חביבי, השנה העסק שלך בגירעון של 7 מיליון שקל. מה? אם אתה רוצה מים? השנה אתה בגירעון 7 מיליון, אומר, איך יכול להיות? אומר, כבר 10 שנים אני ברווח, מה קרה השנה? אותה מחירות, לא השתנה כלום, מה דרבה, יש יותר קונים. אז מה קרה? אומר, אני לא יודע, אולי יש לך גנבים בעסק, אני לא יודע להגיד לך. אין לי מענה, אין לי. או שתבדוק אם יש גנבים, או לא, תבדוק את המנהל החשבונות החדש שלך, אולי הוא לא בסדר. עוברים על החשבונות, בודקים, כן, המנהל החשבונות הזה, רחמנא ליצלן, לכל תשלום הוא הוסיף במקום 15% מע"מ, פעמיים 15%. נתן לכל חברה מתנה, חוץ מה-15% לממשלה, עוד 15% לחברה. מה זה, למה לא? אז תנובה קיבל, וטרה קיבל, וקוקה קולה קיבל, כולם קיבלו, אמרו, זה בן אדם טוב, הוא יום יום חג אצלו, כל יום הוא נותן מענקים. הוא לא מחכה לחגים אצלו, כל יום חג. נתן ככה, קיבלו, אף אחד לא החזיר, הכל בסדר גמור, יופי, נחמד מאוד. הוא קורא למנהל חשבונות שנמצא שם שנה ורבע, אומר, אדוני, אתה יודע שאתה גרמת לי פה נזק של 6 מיליון שקל? אומר, אני? אומר, כן, בוא תראה. כל חשבון שעשית, טק, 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 הנה, תראה, הנה. 6 מיליון שקל, הנה הגירעון, זה העבודה שלך. אני לא מאמין. הוא אומר, אתה לא מאמין, אבל זה מה יש. זה מה יש. מה אתה מתכוון לעשות עם החוב הזה של 6 מיליון? הוא אומר, אין לי מה לעשות. מה זאת אומרת? תמכור את הבית שלך, תחזיר 2-3 מיליון שקל. הוא אומר, אם היה לי בית, הייתי מוכר. אין לי מה למכור. אין לי שום דבר, אין לי בית, יש לי רעיתים, אף אחד לא יקנה את זה, אני מבטיח לך. יש לי 12 ילדים, זה הדבר היחיד שאני יכול להציע. אני, אשתי ו-12 ילדים. אין לי שום תוכנית חיסכון, המשכורת פה נכנסת, ברוך השם מספיקה לכלכל את הבית. אין לי שום דבר. אז מה אתה מתכוון לעשות? אומר לו, אני רוצה להגיד לך סליחה. מה? אני רוצה להגיד לך סליחה. הוא אומר, ואיך אתה תחסה את הגירעון? הוא אומר, אני לא אחסה, אין לי מאיפה. אז מה אתה מתכוון לעשות? אני רוצה להגיד לך מחילה. ומה עוד? זה לא מספיק, אז גם כפרה. מה אתה רוצה שאני אעשה? אין לי ממה להחזיר. אין לי.
אומר, אז תיקח את התיק שלך, קח את הדברים ועוף. מה? אתה אומר לי לעוף? יש לי 14 ילדים, מחכים לאוכל, עכשיו ערב החגים אתה זורק אותי, אתה לא מתבייש? ואתה אתם דתי? איפה הרחמים שלך? הוא מתחיל לבכות. הוא בוכה, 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 והבעל הבית רואה אותו בוכה, הוא נמס. לא יכול! הוא אומר לה, אתה יודע מה? אני לא יכול לעמוד בדמעות שלך. אני משאיר אותך עוד שנה, אבל אוי ואבוי לך אם זה יקרה עוד פעם. אתה צריך להגיד לי? זה ברור מאליו. כמו שכסף סופרים פעמיים, חשבון עושים 4 פעמים. אין, זה לא יקרה עוד פעם. אני מבטיח לך, לא יקרה. עוברת שנה, עושים חשבונות, עכשיו גירעון 10 מיליון. קורא לו, אומר, מה זה? מתחיל לבכות, אומר. מה אני אגיד לך? סליחה. קורא, מה לעשות? אני לא רואה טוב, קטרק. מה לעשות? קרה. תגידו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כמה זמן לדעתכם הוא יישאר בעבודה הזאת? עוד שנה? יש לך עסק? כנראה שלא, אם אתה אומר ככה. כל אחד שאני שואל, אתה אומר, מה קרה לך? יזרוק אותו בן רגע. אומר לו, תהרוס את הדברים ולך מפה. מה? אתה זורק משפחה עם 15 ילדים? ערב החגים? מה זה? הוא מתחיל לבכות. תגיד, זה יעזור לו? אדוני, תעשה לי טובה. אני לא קופת העיר. לך למשרדים, תבכה שמה. אני לא, תוכנית חיסכון. אין לי, אני לא אביא מהבית כסף. אומר, די, נגמר. שואלים אנשי דורו של יחזקאל את יחזקאל, תגיד, מה, אנחנו לא יודעים שיש פסוק בפרשת ניצבים? מה, אנחנו לא יודעים שתשובה עוזרת? כמה פעמים אתה חושב שאפשר לבקש סליחה? כמה? פותח הקדוש ברוך הוא את החשבון בראש השונה ורואה מה עשינו. אומר, תגיד, אתה יודע איזה נזקים עשית לי? למה אתה חושב שאני אשאיר אותך עוד שנה? תגיד לי למה? אומרים אנשי דורו של יחזקאל, כי המצווה הזויס לא נפלט ממך ולא רחוקה. מה, אני לא יודע שיש תשובה? אנחנו לא יודעים מה תשובה, זה דבר חדש. תשובה חשבנו עוזר פעם, פעמיים, אבל כמה? 50 שנה? כי אתה מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה? כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון? שואלים רבותינו, למה סלחן ומחלן? כי אתה סולח ומוכל. מה זה סלחן ומחלן? הגמרא אומרת, אדם שרואה חמור רובץ תחת מסעו, אומרת הגמרא, רובץ ולא רבצן. חמור שקרה לו פעם, קרס, צריכים לעזור לו. אבל אם הוא רבצן, הוא עובד בהסתדרות, כל יומיים שביטה. אם אתה רואה כל יומיים שביטה, אז אתה לא צריך לעזור לו. אסור לך לעזור לו. אדם כזה, חמור כזה, אל תעזור לו. רובץ ולא רבצן. אומרים לנו חז"ל מתקני התפילה, כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. סלחן 10 פעמים, 15 פעמים, כל הזמן הקדוש ברוך הוא סולח. בלי הפסקה הקדוש ברוך הוא חוזר וסולח לנו. זה המעלה של יום הכיפורים. התשובה היא דבר שהוא נגד ההיגיון. אנשי דורו של יחזקאל אומרים, לא יכול להיות שתשובה עוזרת. לא יכול להיות. לא יכול להיות. אתה אומר תשובה עוזרת, אנחנו אומרים לך תשובה עוזרת. אם פעם אחת חטאת, פעם שנייה, פעם שלישית, 50 שנה אותו דבר. רבותיי, תראו פצע של אדם אחד. כמה זמן הוא סבל מזה? העליבו אותו? פעם אחת. 50 שנה שהוא נושא את הפצע הזה עליו ולא מסוגל לסלוח. כמה? 50 שנה הוא סובל ולא מסוגל לסלוח. אז למה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יסלח לך בכל שנה, אם הבן אדם הזה סובל 50 שנה והוא לא מסוגל לסלוח? באים אנשי דורו של יחזקאל ואומרים, גם אנחנו יודעים שיש תשובה.
גם אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא כתב תשובה. מתי? פעם, פעמיים, אבל 10 פעמים עם אבונות כמו שלנו, יש סיכוי שהקדוש ברוך הוא יסלח? הוא הולך לקדוש ברוך הוא ואומר את זה לקדוש ברוך הוא, ומה הקדוש ברוך הוא אומר לו? הקדוש ברוך הוא נותן לו תשובה. חי אני נאום השם אם אכפוץ במות רשע, כי אם בשובו מדרכו וחיה. למה הוא נשבע? כותב רבי צלב לזר. הוא נשבע כי דבר ששבועה, אדם רוצה לאמת שבועה. ניקח דוגמה. אם אני אגיד לכם היום, ראיתי אוטובוס ברחוב רבי עקיבא. זה יהיה לכם פלא? לא. רוב המכוניות שם זה אוטובוסים. זה לא סיפור גדול. אם אני אגיד לכם, ראיתי רכבת היום ברבי עקיבא, תגיד לי, לא יכול להיות. אולי ראית 30 אוטובוסים עומדים בתור, זה נראה לך רכבת. אם אני אגיד לכם, תשמע, היום נחת מסוק ברחוב רבי עקיבא, פינת רבי טרפון. תאמינו או לא? ודאי שלא. איך יכול לנחות מסוק? אם היה נוחת מסוק עם הפלופלורים שלו, היה מוריד לנו פה את כל החשמל, ולא היה מסגן שבן כהן פה. אז גם מה? נו, אז אף אחד לא מאמין, איך יכול להיות שיש דבר כזה? אין דבר כזה, אף אחד לא יאמין. אם אני רוצה שיאמינו למה שאני אומר, אתה יודע מה אני אומר? אני נשבע לך שככה היה. מה אני מרוויח בזה שאני אומר אני נשבע לך? אם אתה רואה בן אדם עם כזה זקן אומר נשבע לך, אומר תשמע, הוא יודע ששבועת שקר העולם מזדעזע והוא מוכן להישבע, סימן שזה אמיתי. הקדוש ברוך הוא כדי להוכיח ליחזקאל שיגיד לאנשי דורו שתשובה עוזרת גם 20 ו-30 פעם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? חי אני נאום השם, אני נשבע לך שתשובה עוזרת. שתדע שגם יחטאו 5 ו-10 פעמים, התשובה עוזרת. רבותיי, למה היא עוזרת? למה שתשובה תעזור? אני רוצה לתת לכם מרגלית נפלאה שראיתי בספר מוח ולב. הספר הזה כתב אותו יהודי, תלמיד חכם בשם הרב גרוסמן, זכר צדיק לברכה, מפתח תקווה. הוא כתב ספרון, ספר נפלא שמהווה הקדמה לספר הזיכרון לעילוי נשמת רב חיים שמואלביץ. הוא מספר שם סיפור. הגאון רב חיים שמואלביץ, ראש ישיבת מיר, נסע בערב יום כיפור, נסע להתפלל על קברו של אור החיים הקדוש. הוא נסע להתפלל, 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 והוא הרגיש שהלב שלו לא נפתח. לא נפתח. הוא מתפלל והלב לא נפתח. הוא אומר לנהג, תעשה טובה, בוא ניסע חזרה. הם נוסעים חזרה, הם עובדים ליד יד אבשלום. יש בדרך, מי שבא מאחור על הכותל, יש שם כזה מין מבנה שנקרא יד אבשלום, מצבת אבן שהקימו על אבשלום. אתם יודעים מי זה אבשלום? אבשלום היה בן של יפת תואר, בן של דוד המלך מיפת תואר. ואבשלום הזה רצה לרצוח את אבא שלו. ודוד המלך נאלץ להימלט ולהתחבות, לברוח מהבן שלו. הוא חיבר על זה שיר, הוא חיבר על זה פרק בתהילים, בבורחו מפני אבשלום בנו. הוא בורח, אחיתופל נותן לו סיוע לאבשלום, אומר לך תרדוף אחרי אבא שלך, והוא נאלץ להתחבות. דוד מלכה משיחה, דוד המלך נאלץ לברוח ולהתחבות במערות. למה? כי הבן שלו רודף אחריו. הבן שלו רודף, הוא נמלט, ואחד הידידים של דוד המלך בא לבשר לו שיום אחד הבן שלו אבשלום, היה לו שערות גדולות, נתלה בשערו, הראש שלו התנתק מהגוף, נפל, וזהו זה, הוא תלוי הראש למעלה, הגוף למטה. באים להודיע לדוד המלך, שמע, הבן שלך נפטר, איננו, ברוך דיין האמת. מה היה אומר אבא אחר, ששוכב באיזה מערה, מעליו יש זרדים, ומוציא את העיניים, שאומר לו, דוד, אתה יכול לצאת החוצה. זה שרדף אותך איננו. מה צריך להגיד משפט ראשון? ברוך שפטרני מעונשו של הזה. לא ככה? יגיד קודם כל ברוך דיין האמת, אחרי זה ברוך הבא, ואחרי זה יגיד ברוך הפטרני מעונשו של הזה. מה אומר דוד המלך? בני בני אבשלום, בני בני אבשלום, אבשלום בני בני, מי ייתן מותי תחתיך, אבשלום בני בני. 8 פעמים הוא אומר בני בני. שואלת הגמרא, למה? למה הוא אמר 8 פעמים? שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, 7 להוציא אותו משבע מדורי גיהנום, ו8 להביא אותו לחיי עולם הבא, גן עדן. אמר הגאון רב חיים שמואלביץ, עמדתי שם ליד ציון יד אבשלום, ואמרתי, ריבונו של עולם,
תראה מה זה רחמים של אבא על בן. בן שאבא נאלץ לברוח ממנו. כשהבן מגיע ליום סופו, מה מבקש האבא? ריבונו של עולם, תשמור על הילד שלי, תביא אותו לגן עדן. אמר רב חיים שמואלביץ, עמדתי שם, אמרתי, ריבונו של עולם, זה רחמים של אבא. אתה ריבונו של עולם, אבא שלנו, לפני שאתה מלך שלנו. אנחנו אומרים, אבינו מלכנו, קודם הוא אבא. אתם רוצים לדעת למה תשובה עוזרת גם 10 פעמים? כי אבשלום רדף אחרי אבא שלו להרוג אותו, והוא עדיין מרחם עליו ומבקש לו תקנה. כי רחמי האב על הבן אינם קלים. זה זכותו של יום הכיפורים. שובו בנים שובבים. זכינו לזה כי אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. ובן הקדוש ברוך הוא מקבל אותו מתי שיבוא. שובו, שובו, צועק הקדוש ברוך הוא. כי לא אכפוץ במות הרשע, כי אם בשובו מדרכו בחיה. למה זכינו לזה? אין בשום מקום דבר כזה. שאדם יבוא לפני שופט ויגיד, תגיד, עברת את העבירה הזאת? יגיד, כן. מה יש לך להגיד? סליחה! אז מה, הוא יגיד לו, לך הביתה? אדם עבר באור אדום, שואל אותו שופט, עברת באור אדום? אומר, בטח. יש תמונות, הוא לא יכול לשקר. עברת באור אדום, למה? אומר, אדוני השופט, אני מתנצל. סליחה! אז מה, יגיד לו, תשמע, אדוני התובע, ראית? אומר, סליחה? נכון, נראה נחמד, הוא אפילו מתכופף טיפה. שלח אותו הביתה. יש שופט אחד שישחרר אותו הביתה? רק אם הוא קיבל מעטפה קודם. אין דבר כזה. אין ללכת הביתה בלי עונש. במקום שלילה שנתיים יכול לתת לו שנה. תלך ברגל, תהיה הולך רגל, תקפוץ אתה אחורה עם מנהג גיסה באדום. בוא נראה אותך. ככה אולי תלמד. תלך שנה ברגל, אולי תרזה קצת. ככה. זה מה שיגיד לו שופט. יש שופט, תשלח אותו הביתה בלי עונש. אין דבר כזה. אז למה זכינו לזה? כי הקדוש ברוך הוא אבא. והאבא אוהב את הילדים שלו. זה הקדוש ברוך הוא. זהו יום הכיפורים. זה היום הגדול והנשגב הזה. 26 שעות שאנחנו מחובקים עם הקדוש ברוך הוא, יושב לבד בדין. איזה הוא שוטה, אומרת הגמרא, המאבד מה שנותנים לו. שוטה הוא בן אדם שנותנים לו כזה דבר ביד, הוא מאבד. הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו. קדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה כזאת כמו יום הכיפורים. אחז בשונו. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אסכם מכל חטאיכם. זה היום הגדול שנקרא יום הכיפורים. רבותיי, על פי זה נוכל להבין מה שחז"ל אומרים לנו. כי רחץ השם צועד בנות ציון. כך אומר הנביא. מה זה כי רחץ השם צועד בנות ציון? רבותיי, בואו ניקח דוגמה, הנביא נותן את הדוגמה הזאת. שמעתי את זה מהרבא שלי, מהגאון רב ראובן קרלשטיין, קדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. הוא פעם אחת אמר, בוא תראה מה כתוב כאן בפסוק. ורחץ השם צועד בנות ציון, ניקח לדוגמה, ילד קטן בן שנה וחצי, יושב בלול, 6 בבוקר, הוא צועק, אמא, והאמא שלו ישנה, לא שומעת שום דבר. אמא, אמא לא שומעת. והילד עשה את הצרכים שלו, וזה שורף לו. והוא מוציא את הצרכים, הוא מוריד את החיתול, תסתכלו לי, ומורח את עצמו מכף רגל ועד ראש. מורח את עצמו, כולו מתונף, רחמון אל יצלן. עובר את אחותו, פותחת בשעה וחצי את הדלת, רואה איך שהוא נראה. השם ירחם. סוגר את הדלת, פו, איזה סירחון, השם ישמו. האמא שומעת, יוצאת מהחדר שינה, חשבה קרה משהו. פותח, מה קרה? תראי משלה הזה מלמעלה עד למטה. את כל הקירות, את כל הסביבה, פה גועל נפש. והאמא שלו באה, מוישלה חמודי, בוא מותק שלי, בוא, איזה מותק, אני מתנצלת שלא הוצאתי אותך בזמן, בוא מותק, בוא. לוקחת אותו, שם אותו באמבטיה, פותחת את המים, לא קר, לא חם, פותחת את הטוש, עושה לה בשביל ככה מלמעלה, רוחצת אותו, יופי, יופי מוישלה, איזה חמוד אתה, הכל יורד לג'ורה, הכל נקי.
מרימה אותו וזך כבדולח, שמה אותו על מגבת, שמה עליו דוקטור פישר, שמה לו כקרם, אומר, המותק, בובלה, תן חיוך כמה אתה מתוק. ורוחץ השם צועש בנוי סיון, הקדוש ברוך הוא רוחץ אותנו, ביום הכיפורים יוצאים חדשים, איזה שמקדי, כזה ריח טוב במוציא יום כיפר. ככה אנחנו צריכים להרגיש במוציא יום כיפר. יוצאים החוצה, מי שיוצא אחרי נעילי אומר, יש עוגת גבינה, שידע שלא קרה יום כיפר, לא עבר אצלו יום כיפר. מי שיצא מיום כיפר אומר, התרחצתי, אני נקי, אני חדש. זה נקרא, הוא עבר יום כיפר. הוא הרגיש מה זה המתנה. הנותן מתונו לחבר אוי, צורך לו ידי אוי. שלא נהיה שוטים, שלא נהיה טמבלים. איזה הוא טיפש אומר את הגמורה, המאבד מה שנותנים לו. נתנו לנו כמה שעות נשאר עוד, כמה? 17 שעות, 18 שעות אנחנו בכל נדרי. שלא נאבד רגע ביום הזה. כל שנייה אפשר להתרחץ, להוריד עוד עבירות, להתנקות, לנקות את עצמנו חדשים, שלא נאבד. אני רוצה לסיים במשל נפלא, ובזה בעזר השם, היות ושבוע הבא אין שיעור, כי זה יוצא סוכות, אנחנו קצת נאריך עוד 5 דקות, יהיה לכם פיצוי גם על שבוע הבא. לפני 35 שנה הגיע הרב פינקוס לאופקים. הוא בא לאופקים, מהו הקהילה, מנתה שם כמה עשרות אברכים, באו, ראה שהאברכים מתפללים בתוך מרתף, מממקים קרוסיכו השם, אבל עמוק בתוך הממקים. יורדים שם איזה 30 מדרגות לתוך המקלט, שם מתפללים. מה עליו האברכים? אמרו לו, כבוד הרב, אולי יש לך קשרים עם מישהו? הנה לנו קרוון, משהו יפה שנצא מתוך האדמה החוצה. טוב, הפיקוט מדבר עם איזה נדיב, אומר לו, כן, אני אתן לך קרוון. 35,000 דולר, תזמין. נוסע לחברה לקרוונים באשדוד, חברה יש. חברה למינים, מבנים יבילים, מזמין קרוון. אומר להם, רבותיי, אני מזמין 12 חלונות, כמו שכתוב בהלכה, שיש 12 חלונות, 12 סגנונות תפילה, על פי 12 שבטים, כמו שכתוב. והזמין ארון קודש, ואמר להם, אני רוצה ארון קודש בתוך בית המדרש, יצוק בטון, שאני אוכל להכניס כספת, ושהכל יהיה בסדר, גם אמרו לו, נודיע לך שזה מוכן. אחרי 3 חודשים מתקשרים אליו, לו, כבוד הרב, הקרוון מוכן. מחר בבוקר, שעה 7, יבואו אנשי החברה, 4 אנשים, הם באים ממחבש, ישפכו שם המסעית עם אספלט, עם המחבש הם יעברו על השטח, ייסוע לא חזור כמה שעות, מיישרים את השטח שישר, ואחרי זה ב4 פינות המגרש שמים 4 לבנים, ועל 4 לבנים האלה הם מורידים את הקרוון. בעזרת השם, בסביבות 2 מגיע המסעית עם הקרוון, ב4 אנחנו עוזבים את השטח. בסדר, שילם הרפיקו, שילם את הכל, מגיע המסעית, כמו שאמר, 7 בבוקר, מגיע עם מחבש, מיישרים את השטח, שמים את האבנים, הכל מוכן, פיקס, הכל עומד. 2:30 מגיע המסעית, ב4 פינות של הקרוון, מחברים למנוף, המנוף מרים את הקרוון, מזיז את הקרוון לכיוון המגרש, מוריד אותו לאט לאט, ושהקרוון מגיע ממש נמוך, 4-5 סנטימטר לפני הסוף, אז ישנם 4 אנשי חברה, יש שם מקום מיוחד, ששמים פלס על כל פינה, לראות שזה לא יקום, כי אם עקום, אז מוסיפים פה קצת אבן, שם מיישרים. אחרי שבדקו את 4 הפינות, הכל היה מוכן, יש אחד שאומר, תוריד! והקרוון יורד, הכל מוכן, יופי. כך היה, הורידו את הקרוון, וכשמורידים אותו, הקרוון מסביב סביב, מסובב בניילון. יש לו ניילון סביב, כדי שלא ייפלו עריכים בדרך, שהחלונות לא יזוזו, הוא מסובב בניילון סביב סביב, אנשי החברה רוצים להוריד את הניילון, כדי שאפשר לפתוח ולהיכנס. היה שם אברך אחד, אומר, תעזבו, תעזבו. היום ב6 בערב מגיע הנדבן, אנחנו ניתן לו לחתוך את הניילון, הוא יפתח את המפתח, הוא ראשון שייכנס, הרב פינקוס הכין לו מזוזה, הוא יקבע את המעובה ב6, תשאירו את זה ככה. טוב, תחתום שקיבלת, תחתום שהכל בסדר, הוא חתם, החבר'ה נוסעים. ב6 בערב מגיע הנדבן, והנדבן הזה, נותנים לו את המפתח, לוקחים סכין יפנית, חותכים את הניילון, הניילון יורד מהקרוון, הוא פותח את הדלת, נכנס פנימה, הוא נכנס אחרי הרב פינקוס עם המזוזה, הם נכנסים, חשכו עיניהם. בתוך הקרוון, הארון קודש נמצא בצד מערב. אף אחד לא פתח אותו, אף אחד לא הסתכל. לא ידעו. שמו ארון קודש בצד מערב. מה עושים עכשיו? נכנס הנדיב, אומר לו, כבוד הרב,
מה, אתם לא יודעים להסתכל קודם איך מורידים קרוון? אבל לא, לא, לא שמנו לב, מה לעשות? נזמין עוד פעם את המשאית, יעלה עוד כמה לירות, הקהילה תספוג את זה, יבוא ונהפוך אותו. בסדר, הוא קובע את המזוזה, נפרדים, שותים לחיים, אומרים מזמור שיר חנוכה סבייס לדוד, עוזבים את המקום, הולכים. בא הילד הקטן של הרב פינקוס, אומר לו, אבא, עזוב, לא צריך להזמין משאית, אני ראיתי איך הם עושים את זה. לפני שזה ירד על הרצפה, עמדו ארבע אנשים, הם הזיזו את הקרוון, ימינה, שמאלה, טק, טק, ככה, הזיזו את הכל, זה לא בעיה. יש פה ארבע אברכים, תיקח אותם, אני אראה לך איפה הם תפסו, אני ראיתי. תפסו שם בפינה, תגיד להם, יתפסו את זה, רק ינענו את זה, רגע מרימים, ועושים ככה סיבוב ומורידים. אני ראיתי איך הם עושים את זה. אבל הרב פינקוס מותק, אתה צודק באופן עקרוני, שאפשר להזיז את זה, אבל יש הבדל. כל זמן שהקרוון באוויר, יכולים ארבע אנשים לבוא לסובב אותו לכל פינה שתרצה. אחרי שהוא מונח על הקרקע, גם 300 איש כבר לא יצליחו להזיז אותו. זה הוא כבר מונח, אי אפשר להזיז אותו. דבר נפלא. הוא חוזר הביתה, ערב ראש השנה, והוא חושב על המשפט הזה שהוא אמר לבן שלו. הוא אומר, אוי ואי, מה אמרתי פה? בראש השנה יקטיימון, וביום צום כיפור יחטיימון. בראש השנה כולנו נכתבנו, אף אחד לא יודע מה נכתב עליו, לא יודע, כולנו סמוכים ובטוחים בחסד הבורא שנכתבנו לשנה טובה ומאושרת, אף אחד אבל לא יודע. ביום כיפור זה נחתם בתפילת נעילה, שם החתימה. כל זמן שהקרוון באוויר ועדיין לא נחתם, בשלושה דברים אפשר להזיז את הגזרה לאיפה שרוצים, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. אחרי שהקרוון מונח על הרצפה, אחרי שהוא כבר הוצב, אי אפשר כבר להזיז אותו. צריכים להרים אותו שום לאוויר בשנת ראש השנה תשע"ב, ואז להפוך שוב את הגזירה. כרגע הגזירה נחתה, כבר אי אפשר לשנות אותה. נותרו לנו כמה שעות עד יום הכיפורים. הכל עדיין באוויר. ישנו מדרש שמופיע על הפסוק, על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון. תפתחו יד קושימויני בפסיקת, זה כתוב עוד יותר ארוך. ירמיהו הנביא מגיע לנהרות בבל. הוא מגיע ורואה כל הדרך איברים קרוטים על הרצפה, מה שהבבליים הורידו מעם ישראל. הוא מרים אצבעות של יהודים ומנשק אותם. הוא מרים ידיים של יהודים ומנשק אותם. הוא מגיע לנהרות בבל, יושב שם נבוזרדן עם אח שמו, ורואה את ירמיהו. אומר לו, ירמיהו, מה אתה הולך לעשות? אתה בא איתנו לבבל או שאתה חוזר לירושלים? אמר לו ירמיהו, אם אני הולך לבבל, מי ישמור את שארית הפלטה בירושלים? אני חוזר לירושלים. כיוון שאומר דובר זה, אומר המדרש, גו כולם בבחיו, כולם פרצו בבכי, שנאמר על נער אויס בובל, שם יושבנו גם בכינו. כולם פרצו בבכי, ירמיהו, על מי אתה מניחנו? על מי אתה משאיר אותנו? אמר להם ירמיהו, אני חייב ללכת. או אמר להם ירמיהו, מעיד אני עליי שמיים וארץ, אילו בכיתם בכי או אחס, באויתכם בציון, לא הייתם גולים. אם את הדמעות האלה הייתם מורידים שהייתם ירושלים, לא היה גלות? לא האמנתם לי שיבוא גלות. עכשיו אתם בוכים? לקחתי את דברי חז"ל האלה והמשלתי אותם למה שנעשה עכשיו. כמה פעמים במהלך השנה בן אדם מתחיל לבכות, פרנסה לא הולך, שידוכים לא הולך, בריאות לא הולך. הוא נעמד בתפילה מריבונו של עולם, תושיע אותי, אין לי נחת, תושיע אותי, אין לי פרנסה, תושיע אותי, אין לי ילדים, תושיע אותי, אין לי אישה, תושיע אותי, יש לי אישה. כל אחד עם הצרות שלו. הוא מתחיל לבכות, אילו בכיתם בכי או אחס, באויתכם בעשרת ימי תשובה, אילו בכיתם דמעה אחת ביום כיפר, לא הייתם בוכים במהלך השנה. זה היום הגדול, יום הכיפורים. שער אדמויס, כי לא נשלובויס. שערי דמעות לא נסגרות. למה? כי גם אם השער סגור, זה מחלחל מתחת לדלת. זה נוצא כולנו בתפילת נעילה,
שומע כל בחיות שתשים דמותינו בנותך להיות, ותצילנו מכל גזי ראש קושס אחזור יויס, כי לכל לבד עינינו תלוי יויס. אם נתלה את עינינו בקדוש ברוך הוא, נבקש ונתחנן, נחתם כולנו לשנה טובה ומאושרת, בכתיבה וחתימה טובה, וכל אחד ימלא השם כל משאלות ליבו לטובה, ונזכה לגאולה השלמה בשנה זו, במהרו ביומנו, אמן.